והחרדה היא בעצם מנגנון שבא להגן עליי מהתקיפה העצמית. אז בואו נדבר בקצרה על הקשר בין הגשמה עצמית וייעוד להתקף חרדה. אנשים קוראים לחרדה התקף, אבל החרדה היא לא זאת שתוקפת. אני זה שתוקף את עצמי בגלל שאני מרגיש שאני לא מגשים את השאיפות שלי ואני לא בייעוד שלי, ואני רואה אחרים מתקדמים ומגשימים את עצמם, וזה מתחיל להלחיץ ואני תוקף את עצמי. והחרדה היא בעצם מנגנון שבא להגן עליי מהתקיפה העצמית. הגוף לא עומד במתח של הביקורת שלי על עצמי, ואז מופיעים התסמינים של התקפי חרדה, שבעצם מזהירים אותי, אומרים לי תפסיק לתקוף, במקום לתקוף את עצמך תזהה את הייעוד שלך ותתקדם אל עבר המטרות שאתה רוצה להגשים בחיים שלך. ברגע שאני חוזר לנתיב שלי ומתחיל להגשמה עצמית, התקפי החרדה ייעלמו מעצמם. ניפגש בסרטונים הבאים.